ברוכה הבאה לפודקאסט גרושה פלוס כסף. אנחנו נדבר על החיים שאחרי גירושים, אבל לא רק על כסף, על איך להתמודד עם הגירושים, איך לבנות בית מחדש, על זוגיות, פרק ב', מערכות יחסים שלנו, קריירה, השקעות ועוד הרבה דברים אחרים. אני מורן צוקרמן, אני יועצת כלכלית, ואנחנו נדבר על הכל, בלי אשמה, בלי פוזה, בלי פילטרים. מוזמן. ברוכה הבאה לפודקאסט גרושה פלוס כסף. היום אני ממש שמחה לארח את אלדד רוזנברג. אלדד הוא גם יועץ כלכלי לנשים. ויש לו שיטה מאוד מאוד מיוחדת שרציתי להביא אותה אליכן ולחלוק איתכן. אז אלדד, תציג את עצמך. אז אני אלדד רוזנברג, אני בן 45, אבא ל3 ילדים מקסימים, במשמורת משותפת, ומלווה כלכלי רגשי, בעיקר לנשים, כי אנחנו מדברים גם על רגשי, אז מה לעשות, זה תמיד מתחבר איכשהו. כן, זה הולך ביחד, אין מצב לדבר על כסף מבלי לדבר על מאיפה זה בא ומאיפה זה מפעיל אותנו. אז לפני שניכנס באמת לשיטה שלך ולאיך אתה עושה את הדברים האלה, איך הגעת לזה בכלל? כי יחסית להיות יועץ כלכלי זה משהו שהוא, הייתי אומרת שהוא די חדש בשוק, באופן כללי. זאת אומרת, אני חושבת שבאולי 5 שנים האחרונות, תתקן אותי אם אני טועה, יש פריחה מאוד מאוד גדולה של ייעוץ כלכלי, אבל אתה עושה את זה כבר, נכון, יותר שנים. אז איך הגעת לזה בעצם? אז קודם כל אני עושה את זה בעצמי כבר 15 שנה בערך. וואו. אבל מה שאת אומרת זה נכון, בשנים האחרונות יש הרבה יותר פריחה, כי אני חושב שיש הרבה יותר מודעות, הרבה יותר ביקוש בעצם, כי אנשים מבינים שאנחנו חייבים לפעול אחרת. כי השיטות שאנחנו מתנהלים בהן הן אותו דבר, אבל יוקר המחיה, נכון? הדברים האלה כל הזמן קורים ומתקדמים. והעניין הוא שגם אירועים בלטמיים כאלה שקרו לנו בשנים האחרונות, אם נתחיל עם הקורונה, ואחרי זה פתאום מיד אחרי זה המלחמה, אז זה גרם לאנשים להבין שאנחנו חייבים לפעול רגע בדרך אחרת, חייבים פתאום להכניס תכנון, להכניס רגע הסתכלות קדימה. כי אם עד לפני זה היינו רגילים לחיות בסדר, תוך כדי להתגלגל, אז זה בעצם נתן לנו מראה גדולה שאנחנו כבר לא יכולים להתגלגל יותר. זה לא מה שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו. בגלל זה את מרגישה שב5 שנים האחרונות יש פריחה, ובעצם מאז הקורונה לדעתי. מדהים, לא חשבתי על זה אף פעם. זאת אומרת, לא, אתה יודע, אני מבחינתי הגעתי לשם רק בגלל אתה יודע, בגלל הגירושים שלי, זאת אומרת, זה לא משהו שהסתכלתי עליו לפני, כי כל עוד לא הייתי מה שנקרא בסוג של מצוקה כלכלית, אז כמו שאמרת, כאילו כשאין לך בעיה, אז אתה לא מחפש גם פתרון, זה כמו, אתה לא, כן, אבל אני חושבת... אז אני בעצם חיפשתי את הפתרון הרבה לפני, עוד לפני הדברים האלה, בגלל איזשהו סיפור שלי מאוד מאוד ייצב את החיים, ואני כבר אומר לך פה איזשהו ספוילר, שבכלל כל ההתעסקות עם כסף היא תמיד סביב סיפורים בסוף, סיפורים שאנחנו חווינו, סיפורים פנימיים, ועל זה יושב. תמיד. זה שהרבה פעמים אנשים מסתכלים על ניהול כלכלי וניהול תקציב וכל הדברים האלה, ומסתכלים על זה כמספרים, אז פה זה נופל, כי זה לא רק מספרים, כסף זה ביטחון, זה הסיפורים שהיו לנו, האמונות שצברנו בחיים, הילדות, כל הדברים האלה, ואצלי אני חושב שזה התחיל שם. אז בוא תשתף אותנו באמת מה... תראה, אני גדלתי בבית עם 2 הורים מקסימים, עם 3 אחיות, דרך אגב מפה אולי האינטליגנציה הרגשית שאני כל הזמן מדבר עליה. אז זה חייב להיות זה דרך אגב. כן, זה תמיד קשור. עכשיו תראי, בבית שלנו, אף פעם לא מדברים יותר מדי על כסף, כן? אני אף פעם לא ידעתי בדיוק מה קורה. בסך הכל היינו במצב בסדר, כאילו, לא היה חסר לנו משהו מיוחד, ומצד שני לא היינו בחופשות, מסעדות, דברים כאלה, הכל היה בסדר. 2 ההורים שלי עבדו, אבא שלי הוא היה דמות הערצה בשבילי דרך אגב, הוא היה מנהל בית דפוס, באותם שנים בית דפוס היה מקצוע מאוד מאוד מבוקש, היום קצת פחות, אבל הוא היה מנהל בית דפוס, מאוד מאוד התקדם, מה שנקרא, התחיל מלמטה, התקדם, מאוד מאוד מוערך, מרוויח טוב, ואמרתי זה המודל שלי, אני רוצה גם ללמוד איזשהו מקצוע, להשתפר בו, להיות בו טוב, להתקדם, וככה, זהו, החיים שלי מסודרים. ואת האמת, לכל אחד יש איזשהו אירוע מכונן כזה, אז האירוע המכונן שלי הוא היה בסביבות גיל 18 וחצי, שזה יום אחד, זה היה יום חמישי בלילה, פתאום אני רואה את אבא שלי יוצא מהבית, אבא שלי לא יוצא מהבית ביום חמישי בלילה, שואל אותו, מה קורה, לאן אתה הולך? הוא אומר לי, אני הולך לחלק עיתונים. עכשיו, אבא שלי, מנהל בית דפוס, מוערך, מעסיק עובדים, הולך לחלק עיתונים. אז שאלתי אותו, מה זאת אומרת, מה קרה, איך זה קרה? אז הוא אומר, כן, אנחנו פשוט, יש לנו כבר 2 הלוואות, ועכשיו מאוד פה נכנסנו למינוס, והבנק התקשר, ואני חייב לקחת עוד הלוואה נוספת, ואני לא יכול, אני חייב ללכת לחלק עיתונים. הסיפור הזה באותו רגע, זה כאילו מצד אחד ניפץ לי את כל מה שחשבתי, את כל מה שהאמנתי,
כי אמרתי אוקיי, זה מסלול שאני רוצה, ואני מאוד, את יודעת, עם אמביציה, ואני יודע לאן אני הולך, ויש לי שאיפות, אבל כל מה שחשבתי זה בעצם לא, הנה, אבא שלי הולך לחלק עיתונים, בגיל 50 ומשהו זה, אז כן? כן. אז הבנתי שמשהו פה לא יכול לעבוד ככה. ואני אגיד לך את האמת, קודם כל אני מאוד הערכתי אותו דווקא, זה לא הוריד לי מההרצה שלי אליו, כי פתאום הסתכלתי ואמרתי אוקיי, בן אדם שם את האגו בצד, הוא עושה מה שצריך בשביל המשפחה שלו, אז מאוד מאוד הערכתי אותו, ואת האמת חודשים אחרי זה כל יום חמישי בלילה היינו הולכים ביחד לחלק עיתונים. אבל את האמת האירוע הזה העיקרי פה, אני פשוט הבנתי שמה שחשבתי, מה שתכננתי, זה לא יעבוד לי, זה לא מה שאני רוצה בחיים. אני לא רוצה בגיל 50 עם שתי הלוואות ללכת לחלק עיתונים. ואז הבנתי שאני רוצה לעשות משהו אחר. ולקחתי בעצמי, אחרי הצבא, כאילו כמה שנים אחרי, אבל הסיפור הזה מן הסתם ישב לי הרבה מאוד זמן, שכבר הייתי בזוגיות רצינית וזה, לקחתי בעצמי איזשהו ליווי כלכלי, שאני אלמד איך להתנהל נכון. ואז, אתה יודע, אקסלים, דברים כאלה. עכשיו, אני מאוד אהבתי לעזור לאנשים תמיד, הייתי מחפש איפה להתנדב, פה, שם וזה. ואז שמעתי על אפשרות להתנדב בעמותת פעמונים, ששם אפשר גם כן לעזור לאנשים, וגם ללוות אותם מבחינה כלכלית, ומלמדים אותי איך לעשות את זה, אמרתי וואו, ווין ווין, הבנתי זה מה שאני רוצה. אז ככה באמת התחלתי, ככה הגעתי לתחום הזה. ובסופו של דבר בהתחלה הייתי מאוד מאוד מרוצה, ואני רואה שאנשים, אתה יודע, זה עושה להם איזשהו שינוי, ואז הלכתי ללמוד את זה ולהוציא תעודה, וקורסים, השתלמויות והכל, ואני בעצמי הייתי בעננים. אבל איפשהו כבר בלימודים, אמרתי רגע משהו פה חסר. כי כל הזמן מדברים על האקסלים, על התקציבים. על הטקטיקה, על הדרך, על המסלול שאתה צריך לעשות. על הטקטיקה וכמעט בלי אסטרטגיה. וגם אם יש אסטרטגיה, האסטרטגיה היא כלכלית בלבד. נכון. ואני בתור בחור רגיל שגדל עם 3 בנות, והבין שהסיפור שקרה לי בחיים הוא זה שהשפיע עליי כל כך הרבה, אז תהיתי ביני לבין עצמי, אוקיי, אבל איפה הכסף הבנו, איפה הרגש, איפה השילוב ביניהם? בדיוק, לא ראיתי את החיבור. שאלה, בזמן שעשית את זה, במה עבדת? עבדתי בידיעות אחרונות, בתור הייתי מנהל מרחב במחירות והפצה לחנויות, לא משהו קשור בכלל. אבל כן, הנה תראה בעולם העיתונית, הלכתי אחרי אבא שלי בכל זאת. אתה עדיין שם. הלכתי בכל זאת אחרי אבא שלי. אז בעצם היה לך את התשוקה שלך, שזה בעצם לעזור לאנשים ולעזור להם להתנהל טוב עם כסף. וגם לעצמי, וגם ללמוד איך להתנהל בעצמי עם כסף, פשוט לשלב ביניהם. ועבדת בלי קשר בעבודה שהכניסה לך משכורת כל חודש ונתן לך סוג של יציבות. נכון, זה בדיוק היה הרעיון. שנים קדימה עוד המשכתי לעבוד בעבודה שתכניס לי יציבות. העניין הוא שכבר אז בלימודים אני הבנתי שמשהו חסר, אבל שוב, אני באתי ללמוד, אני באתי ראש פתוח, אם ככה עושים, ככה צריך. אז אני, אנשים גדולים, נתנו לי תעודות יפות והכל טוב ויפה. העניין הוא שאני יצאתי לשטח, אז ראיתי שפה בעצם הבעיה. כי מה קורה? אני מלווה, ליוויתי המון משפחות, וכולם מבסוטים ומוטיבציה ואיזה כיף ואיזה שינוי, שינית לנו את החיים ואיזה יופי. גם אני, זה מאוד מאוד העלה לי. אבל אז ראיתי אחרי כמה חודשים, 3 חודשים, חצי שנה, כשסיימנו את התהליך בינינו, פתאום דברים חוזרים למה שהיה, זה פשוט לא החזיק. אני כבר אז הבנתי ביני לבין עצמי שזה, שוב, זאת הבעיה, כי אנחנו הולכים פה על תקציבים, זה מתאים לעסקים, זה מתאים לחברות, שאין שם מעורבות רגשית, אבל כשיש פה משפחות, ילדים, עניינים, זה פשוט לא מספיק, אני הבנתי את זה אז. אבל בכל זאת, זה מה שהכרתי, ואני אגיד לך גם אפילו גם איפה אני מזהה, מה הסיבה האמיתית שזה נופל. כי ברגע שאני נמצא עם משפחה באיזשהו ליווי, או שהם בתחילת תהליך כזה, בשביל לעשות שינוי משמעותי בכל תחום, מה שאנחנו צריכים בהתחלה זה בעצם מוטיבציה. והמוטיבציה הכי חזקה שבאמת תכניס אותנו לעשות שינוי זה מוטיבציית כאב. זו המוטיבציה הכי חזקה שיש. אם כואב לנו מספיק, אנחנו נרצה לעשות שינוי. שדרך אגב, זה תמיד השלב שהם באים אלינו, בסדר? נכון. הם באים אלינו כשמאוד מאוד כואב להם, אבל אני אומרת, זאת מוטיבציה שהיא לא מחזיקה לאורך זמן. אתה יודע, זה כמו, אני תמיד מקבילה את זה לעולם של דיאטה, של... אנחנו נקביל את זה עוד ביחד היום, כי גם אני מקביל את זה המון. כי בסוף, נגיד עכשיו אני רוצה לרדת במשקל, כי יש לי אירוע, בסדר, אני בכוונה לקחת את זה מהמקום של הכאב ושל המינוס ושל אני לא יכול לשלם שכר דירה, אנחנו נגיע גם לשם. אבל אוקיי, יש לי אירוע ואני ממש רוצה לרדת 5 קילו, 3 קילו, סבבה, אז אני לא אוכל, אוקיי? אז אני אקצץ, אני לא אוכל שוקולדים, אני לא אוכל whatever, הורדתי 5 קילו, הגעתי לאירוע, מדהים. נגמר האירוע, מה קורה? בדיוק. אני אעלה אותם, פלוס כנראה עוד 2 קילו בשביל הפן, כי עשיתי בלגן לגוף שלי.
והתנהלות כלכלית היא ממש לשנות את כל אורח חיים שלך, זה בדיוק כמו דיאטה, אתה לא יכול, גם אצלי ישר, כאילו אתה קורא לזה דיאטה, אני רק רוצה לנשנש כל היום, כאילו אני לא מסוגלת, זה כאילו, זה נגד, אתה ישר מנסה לצאת נגד זה, אתה לא יכול להחזיק מעמד, אתה לא יכול להגביל את עצמך כל הזמן, זה אותו דבר, זה ממש לשנות את איך אנחנו תופסים את כל ההתנהלות שלנו מול כסף, כי אחרת אנחנו פשוט ניכשל, כאילו אתה תעבור את התהליך הכי מושלם עם המלווה הכי מדהים, שייתן לך את הכלים הכי מושלמים, וחצי שנה אחרי זה תמצא את עצמך עוד פעם במינוס, ותגיד רגע, אבל איך הגעתי לפה? אני חושב שזאת בדיוק הבעיה, שרוב האנשים שמסתכלים על, שנמצאים במינוס, או שכואב להם באמת ורוצים לעשות שינוי, החשיבה היא באמת לעשות דיאטה כלכלית. וכמו שאמרת, נסתום את הפה, נרד במשקל, נכון, זה מדעי, ברור. אותו דבר כאן, נוציא פחות, לא נוציא כסף, יישאר לנו יותר כסף. ברור. אני לא אסתובב בקניון, אני לא אקנה בגדים. אבל אחרי חודש-חודשיים, כמו שאת אומרת, כולנו נשבר. ואז אנחנו, כמו בדיאטה, נעלה הכל בחזרה, בדרך כלל גם עם ריבית, נצא מתוסכלים, ואת יודעת מה הכי גרוע מזה, שחזרנו לאותו מצב גם? עוד יותר ירדה האמונה שלנו בעצמנו. בול. נעשה את זה אולי עוד פעם אחת, מתישהו שיחב לנו, עוד פעם מתישהו שיחב לנו, באיזשהו שלב אנחנו נשלים עם זה. טוב, אני לא טובה יותר עם כסף. ממש. זה לא בשבילי. זה לא בשבילי. ניסיתי ולא הצלחתי. ואת יודעת מה, כשאני אומר על זה, שאני אמרתי מקודם, שזה לא רק המספרים, זה גם הסיפורים. אז הנה דוגמה לסיפור שצברנו במהלך החיים מכל מיני ניסיונות. מניסיונות, עוד פעם, לא באשמתנו, פשוט ניסיונות עם כלים שלא מתאימים לנו. אוקיי, אז דיאטת רעב אולי לא מתאימה לנו, דיאטת רעב כלכלית. תקציבים באקסלים, תקציבים נוקשים, ואני אגיד לך מראש, לרוב הנשים, או בכלל לאנשים עם אינטליגנציה רגשית גבוהה, בטח במצבים משפחתיים מורכבים, את יודעת, אחרי גירושים וכאלה, השיטות האלה לא מתאימות, אבל זה מה שמכירים, אז מנסים, אז עושים, ואז אכזבה, ואז מורידים את האפליקציה הזאת, ואכזבה. מבינה, אנחנו יוצרים לעצמנו סיפור שאנחנו לא טובים עם כסף, וזה פשוט לא נכון. הכלים לא מתאימים לנו. רגע, אני מאתגרת אותך פה, כן? יאללה, לכי על זה. בתור מישהי שבאמת כל החיים שלה זה מה שהיא עושה, תקציבים, בשביל החברות שאני עובדת בהן, כן, לא בבית, זה אחרי זה התחלנו. מה? לא, ניתח. אז אני כן מאמינה בתקציב, זאת אומרת, אני כן מאמינה בלראות מה יש, מה אין, אבל מה שאני הבנתי גם על עצמי, זה שאני חייבת שיהיה לי איזשהו רכיב גמיש בתוך התקציב הזה. בול. מדהים. זה בדיוק העניין. אי אפשר בלי תקציב בניהול כלכלי. סבבה, כי כאילו כי אחרת אני אפילו לא יודעת מאיפה להתחיל, אני לא יודעת, ואני חושבת שכשמבינים שסבבה, כן, צריך תקציב, אפילו פעם אחת, רק בשביל שנייה לקבל החלטה מודעת, אבל להכניס, ואני חייבת את זה בחיים שלי, כי באמת, עם ילדים ועם משכורת אחת, כאילו, אני כבר לא קוראת לזה בלת"מים, אני פשוט קוראת לזה החיים. אני תמיד יודעת שאני חורגת ב1,000-1,500 שקל מהתקציב שלי בחודש, כי וואו, באמת, זה לא נגמר, אבל במקום להיות מתוסכלת מזה, אני פשוט כאילו דאגתי שיהיה לי מין איזה רכיב מאוד מאוד גמיש בתוך התקציב הזה, שאני חיה איתו בשלום. בדיוק לזה הכוונה. אני חושב שאי אפשר להתנהל כלכלית נכון היום בלי תקציב, בלי מעקב, בלי בקרה, בלי תכנון. אבל מה שאמרת מקודם, זאת הייתה מילת המפתח, התקציב הגמיש. כי זאת הדרך הנכונה. כי בדרך, שוב, זה גם מה שאני למדתי, זה מה שלימדו אותי. אנחנו עושים תקציב, אנחנו מגדירים, אנחנו מוציאים סכום מסוים על ביגוד, סכום מסוים על סופר, סכום מסוים על אוכל בחוץ ובילוי, זה מה יש, שיטת המעטפות של פעם. בדיוק, ותחנק עם זה. בדיוק, אחרי זה עברה לאקסלים, ואחרי זה עברה לאפליקציות. בסדר? הטכנולוגיה השתנתה, השתפרה. רגע, בוא נסביר להם מה זה שיטת המעטפות, כי לי ולך זה סופר ברור, אבל לא תמיד לכולם זה ברור. אז שיטת המעטפות זה שיטה שהייתה נהוגה פעם. זה אומר שאנחנו מגדירים כמה אנחנו רוצים להוציא בכל חודש לכל קטגוריה, מכינים מראש מעטפה, זה שמים במזומן, זה הסכום שיש לי. פיזית, מעטפה פיזית. מעטפה פיזית עם מזומן, השטרות האלה שפעם היו זוכרים, שהייתם ילדים, זוכרים שהיו שטרות כאלה. אז כן, אז אנחנו שמים את זה מראש שם, וככה אנחנו יודעים, אנחנו רואים מה יש לנו בעין, כמה נשאר לנו, אם נגמר, נגמר, אנחנו יודעים לשלוט בעצמנו. פעם זה מה שהיה עובד. אחרי זה התקדמנו בטכנולוגיה, כבר יש אקסלים מצוין, אנחנו מתחילים לעקוב. היום כמו שאמרתי, גם אפליקציות, יש גם כאלה שיודעות למשוך נתונים לבד מהכרטיסי אשראי, אז על פניו כאילו בסדר. אבל תראו, השיטה הזאת, זו שיטה שאולי הייתה מתאימה פעם לעולם של פעם, להיום זה כבר לא מתאים. ובואי, הנה, את איתי בתחום, את מכירה את זה. כן. אני לא יודע אם את יודעת את זה, אבל אני קצת עשיתי מחקר פשוט, כי כשהבנתי שמשהו פה לא עובד, השיטה של ההתנהלות כלכלית, כל כלכלת המשפחה שיש היום,
היא פותחה בין שנת 1960 ל-1990, אז כל זה פותח. מאז, כמו שאמרתי, הטכנולוגיה השתנתה, המתודה נשארה בדיוק אותו דבר. זה כמו בית הספר. תקשיבי, זה נשמע כאילו, זה דברים שאני תמיד אומר גם בוובינר, את הדוגמה הזאת. זה כמו שאנחנו תמיד מתבכיינים על מערכת החינוך, נכון? הילדים שלנו לומדים את אותם דברים שלימדו אותנו, ומה קשור? העולם השתנה. אז זה אותו דבר, זה פשוט לא מתאים לעולם של היום, לפעם זה התאים. אז תחשבי, בשנות ה-60-90, העולם היה נראה אחרת. בדרך כלל הגבר המפרנס העיקרי עובד בחברה במשרד, האישה בדרך כלל מפרנסת משנית או מטפלת בילדים, אז הגברים, אותם גברים שפיתחו את השיטות הכלכליות האלה, הם יכלו להיות מאוד מאוד רציונליים ומאוד ממוקדים הייתה יציבות אחרת, זאת אומרת, אתה יודע, הדור של ההורים שלנו היה יוצא לעבודה באותו מקום, אמא שלי עבדה באותו מקום 40 שנה, השתחררה מהצבא, התחילה לעבוד, השתחררה משם לפנסיה, נגמר, זאת אומרת, לא. ותחשבי שגם לא היו צריכים לקבל החלטות כלכליות כמו היום, נגיד סתם היום, כל אחד צריך לחשוב איפה הפנסיה שלי, כמה תשואה היא עושה, מה דמי ניהול, באיזה מסלול, לא היה כזה דבר פעם. זו הפנסיה שיש לך, נקודה. נכון, את צריכה רק לעבוד, להתמיד באותה עבודה, לצאת לפנסיה, זה המסלול. היום זה לא עובד ככה, אבל השיטות או המתודה, או אפילו גם העצות של ההורים שלנו שמאוד רוצים בטובתנו, הם פשוט לפי השיטות הישנות. אז פשוט השיטות האלה, הן היו טובות אז, וגם היום הן טובות לחלק מהאנשים. יש אנשים שבאמת, תגידי לי כמה להוציא, אני אוציא כי אני חזק, כי אני לא משנה מה, יש לי משמעת עצמית וזה עובד לי, זה מעולה. יש כאלה שזה טוב להם. 20% מהאוכלוסייה אולי יכולה להתנהל. לדעתי הרבה פחות, אבל אני אגיד לך למי זה בוודאות לא מתאים? לאנשים עם אינטליגנציה רגשית גבוהה. למה? כי השיטות האלה מתאימות למי שמסתכל נטו על התקציב, על התוכנית. מי שמסתכל גם על הדברים מסביב, איך כל החלטה כלכלית תשפיע עליי עכשיו, תשפיע עליי בעתיד, איך זה משפיע על הילדים שלי, מה זה יגרום להם להרגיש, איזה יום עבר עליהם היום בבית ספר. כמה אנשים עושים את זה? אני אגיד לך מה, במודע, עזוב את הלא מודע, במודע. כמה מאיתנו אומרים, אני עכשיו מוציאה את כרטיס אשראי, כי היה לי יום ממש מזעזע בעבודה, ואני רוצה לקנות לעצמי בגדים כפיצוי. כמה? אז אני אגיד לך מה, רוב האנשים עושים את זה בלא מודע, ואלה המעטים שעושים את זה כן במודע, הבעיה היא שזה מלווה תמיד עם רגשות אשמה. כי אנחנו פשוט כל הזמן נמצאים בקונפליקט. אנחנו מבינים את הצורך לדאוג גם לילדים ולספק להם את הצרכים הרגשיים, במיוחד אחרי גירושים עם כל מה שהם עברו וכל זה. אבל אנחנו מבינים גם את הצורך שאנחנו צריכים גם לדאוג לעצמנו, כי אנחנו צריכים להמשיך הלאה ולבנות את עצמנו. אבל תמיד יש את הקונפליקט. רגע, עכשיו בסוף שלי משאב מוגבל. אז עכשיו אני דואגת לילדים או שאני דואגת לעצמי? אני דואגת להיום לחיות את הרגע או דואגת לעתיד? אני מאוד מאוד מחושב, את מבינה? זה תמיד הקונפליקט, זה תמיד או. אבל אם קראת מחקרים, אז אתה יודע שאין לנו שום יכולת אמיתית לחסוך לעתיד. כאילו זה ממש נוגד אינסטינקטים אבולוציוניים אצלנו. אנחנו לא טובים בלתכנן קדימה. לא טובים. אנחנו יודעים עכשיו, עשו מחקרים, כאילו אם היית לוקח עכשיו 100 שקל, או היית מחכה עוד חצי שנה ולוקח 150. ונראה לי, אני לא זוכרת, אבל 80% אמרו עכשיו אני לוקח את 100 שקל ותעזור אותי, זה $100. אנחנו הכי גרועים בעולם, אבולוציונית, בסדר? אני לא כי אנחנו אנשים חכמים, טיפשים, זה לא קשור בכלל, אבולוציונית אנחנו מתוכננים ללחיות בכאן ועכשיו, וכשאתה מתחיל לדבר עם אנשים על פנסיה ועל חיסכון לעוד 20 שנה, אתה כאילו מאבד אותם. העניין הוא שאנחנו אבולוציונית, אני מסכים איתך, אנחנו בנויים בצורה כזאת שקשה לנו לדחות סיפוקים, ואני אגיד לך איפה הבעיה העיקרית, שאם תשימי לה, אפילו תסתכלי על ההורים שלך, תסתכלי עלייך ותסתכלי על הילדים שלך. הדבר הזה מחמיר מדור לדור. היום הילדים הרבה יותר קשה להם לדחות סיפוקים, ולמה? לא סתם זה קורה. כי העולם נהיה יותר מהיר. ככל שהעולם יותר מהיר, הכל כבר קשה לדחות סיפוקים. אני יכול להגיד לך דוגמה שאני יכול, סתם זה לא קשור לעניין, אבל איזו סדרה שבתור ילד כל כך אהב, מרקו לצורך העניין, ואני אומר, הילדים שלי תראו את זה, זה יפה, זה כזה מרגש, זה איטי עבורם. הם צריכים טק, בום, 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 שהכל יהיה מהיר. רגע, עזוב, אנחנו היינו צריכים לחכות פעם בשבוע, נכון? כאילו היה פעם בשבוע, היינו צריכים לחכות שהסדרה זה היום, בינג' זה משהו שקיים כמה שנים, כאילו אתה ביום אחד גומר את כל הסדרה. אנחנו היינו צריכים לחכות. הילדים שלי לא התחילו לראות סדרה, אם אין לה את כל הפרקים כבר מראש מוכנים. לא הכל יורד. נכון. אז זה בדיוק התחיית סיפוקים. עכשיו שוב, זה לא אשמתנו. זה העולם, ככה הוא בנוי, ו-if you can fight it, join it, את יודעת, זה בדיוק העניין. זה מה שיש. אלה הקלפים שיש לנו היום.
השאלה רק מה אנחנו עושים איתם, ועל זה בדיוק אני מדבר כשאני מדבר על אינטליגנציה רגשית כלכלית, כי אני מבין שהקונפליקטים האלה כל הזמן קיימים, בסדר? בין עכשיו לעתיד, בין הילדים לעצמי, תמיד זה קיים, וזה בסדר, אני רוצה לתת להם מקום, אני לא רוצה להתעלם מהם, לא רוצה להתעלם מהקונפליקטים. העניין הוא כשאני מתרגל לחשוב תמיד או זה או הילדים או אני עצמי, לא משנה במה אני אבחר, זה משחק סכום אפס, אני תמיד אשאר מתוסכל. אני מתוסכל שלא הוצאתי מספיק על הילדים, אני מתוסכל שלא דאגתי לעצמי. מישהו תמיד נפגע. בדיוק. אז אנחנו חייבים להבין שבשביל באמת למצוא פתרון אמיתי, זה חייב להיות בגם וגם. זה לא יכול להיות או. כי האו הזה עובד, עוד פעם, אני חוזר רגע למה שאמרנו מקודם, התחלנו לדבר על מוטיבציית כאב. כשיש לי מוטיבציית כאב מאוד חזקה, אז האו הזה יכול לעבוד לי. הוא מתבטל, הוא כבר לא רלוונטי כי אתה בהישרדות. אני אגיד לך גם מה, וזה אולי מה שחשוב מאוד, שאני מנסה שאנשים יבינו את העניין הזה, כי באמת באים לתהליכים בדרך כלל כשמאוד כואב. כמו שאמרת מקודם, מתי באים אלינו? כשהם הגב לקיר, כשמאוד כואב. היום אני משתדל בעצמי, אפילו גם לפנות לאנשים שלא רק שעכשיו מאוד כואב לכם, לא שאתם בסחרור חובות כבר, ושאתם במינוס שהבנק יושב לכם פה, לא אז, אלא לפני, להבין את הקונספט. כי מה זה אומר בעצם עם מוטיבציית כאב? מה הבעיה איתה? היא מוטיבציה מאוד חזקה והיא עושה עבודה מצוינת. בדיאטות נגיד, לדוגמה, פצצה. כואב לך מספיק, תצליחי. הבעיה היא שיש לה תוקף קצר. ולמה? זה כאילו אפילו שהוא אבסורד. כי תחשבי שעכשיו אני מתחיל תהליך כלכלי עם איזו משפחה שמוטיבציית כאב מאוד מאוד חזקה. ומה קורה? אחרי כמה חודשים, וואלה, זה עובד, נכון? אנחנו מצליחים לנהל קצת יותר, מצליחים לחסוך, המינוס קצת קטן, איזה יופי. מה האבסורד פה? אם זה מתחיל לעבוד, מוטיבציית הכאב קטנה, והפחות כואב לי, כי זה מתחיל לעבוד. מתחילים להוציא יותר. ופה בדיוק הבעיה. אם מוטיבציית הכאב קטנה, אז אין לי יותר. מה מחזיק אותי להמשך? אני לא יכול להתעלות רק במוטיבציית כאב, כי היא זמנית. מבינה? זה בדיוק העניין. אבל אני באמת מנסה לשחזר, כן. הכמות נשים שהגיעו אליי, אני קוראת לזה תגובת מנע, או הערכות עתידית, היא פחות משליש. ואני אגיד לך משהו, מה שנקרא מאחורי הקלעים. כי בסופו של דבר, כשאני מדבר עם אנשים, או מעביר וובינרים, או הדרכות, או שיחות טלפון, או לא משנה מה, בסוף יש פה אלמנט שהוא כביכול שיווקי, לומדים את זה אולי בשיווק, אבל הוא גם לחיים עצמם. יש פה עניין של, אוקיי, בן אדם בא אליי, הוא חושב שיש לו בעיה מסוימת, והוא מחפש פתרון מסוים. המטרה שלי במסע הזה שאני עובר עם אותה לקוחה, או אותה אישה שאני מדבר איתה, או מגיעה אליי לוובינר, היא לעבור מסע כזה של להראות לה שהבעיה שחשבת, יכול להיות שלא זאת בדיוק הבעיה שיש, והפתרון שחשבת, יכול להיות שלא זה בדיוק הפתרון שאת צריכה. כי אני אתן לך דוגמה, רוב האנשים אומרים, ובטח את נתקלת בזה המון, אם רק הייתי מרוויחה עוד 2,000 שקל בחודש, לא היו לי בעיות בכלל, הכל היה בסדר. התשובה שלי לאנשים על זה, אם היית מרוויחה עוד 2,000, היית מוציאה עוד 2,000. עוד 2,500. כי אז הבנק היה יכול, כי המסגרת שלך הייתה אפילו יותר גדולה. יותר גדולה והיית מבזבזת יותר. והנה זה פשוט עובדה, זה מחקרי, זה סטטיסטי, זה בשטח, את מרגישה את זה, אני מרגיש את זה, כולם מרגישים את זה. אבל שאלה, מה עושים, כאילו, אתה יודע, אני כאילו מציפה את זה, כן? בטח אחרי גירושים, אני עוד פעם, כי עם שתי משכורות, גם אם הן נמוכות, עוד אפשר להסתדר. אבל מה עושים עם נשים שבאמת מרוויחות 8, 10, שהיום זה לא משכורת שאתה יכול לחיות איתה, זה לא משכורת שאתה יכול להזכיר איתה אפילו דירה. מה עושים? וזה גם קורה בדרך כלל לא בגילאים 30, כשאתה עוד בסדר בונה את הקריירה שלך ואתה באיזשהו פיק. זה קורה לקראת 40, 50, שאתה כבר, הילדים אולי עדיין קטנים, אבל אתה כבר סוג של בסוף המסלול של הקריירה שלך, ואתה, המוטיבציה שלך עכשיו ללכת ולהתחיל לעבוד בעוד עבודה, גם פיזית אתה כבר, וואלה, מותש, ולהתחיל ללמוד משהו חדש, זה גם עכשיו נהיה כבר יותר קשוח. איך מתמודדים עם המקרים היותר קשים? כי אתה יודע, לעזור למישהי שמרוויחה 15,000 שקל בחודש, קל. בסדר? אני אומרת את זה כאילו, אתה יודע, לא קל, אבל זה שונה. זה שונה ממי שמרוויחה 8,000 שקל. קל ברמת כאילו ההיתכנות של הדבר הזה. ההיתכנות, אוקיי. בסדר? מבחינת כאילו באמת האפשרות האמיתית שלה להתחיל לשקם את החיים שלה ולהתחיל להתנהל נכון. אבל מישהי שמרוויחה 8-10, מה עושים איתה? אז אני אגיד לך מה.
קודם כל, אם יש מישהי שההכנסה שלה היא 8,000 שקלים, וכמו שאת אומרת, השכר דירה רק לבד הוא 4,000, וארנונה וחשמל. 4,000 בפריפריה של הפריפריה, תמיד יורדים עליי ואומרים לי, מה, איפה יש שכר דירה של 4,000? אז אוקיי, אם את לא גר בתל אביב, או אתה יודע, יש לי שכונות פה שמשלמים גם 12. ברור. אבל בפריפריה משלמים 4,000, 5,000, לא כולם. אמרתי את הסכום 4,000, רק בהנחה שאם מישהי הכנסה, כל הכנסה שלה 8,000, כנראה שהיא לא יכולה לגור במקום אחר. אבל אני אומר שבמצב כזה, אז אני מסכים, כל מה שאני מדבר עליו עכשיו, אינטליגנציה כלכלית רגשית, לראות את הילדים, לראות את הצרכים, הוא לא רלוונטי, זה הישרדות. אם אנחנו במצב של הישרדות כזאת, אז כן, אנחנו קודם כל צריכים לשרוד. אנחנו קודם כל צריכים להתקיים. ברור לי ולך, שזה לא מספיק, שאי אפשר לחיות ב8,000 שקל בחודש, צריך לעשות שינוי. השינוי יכול להיות בהכנסה נוספת, או יכול להיות במחשבה אחרת, הרבה פעמים אני רואה עזרה מההורים, גם כשאנחנו בוגרים, היום זה משהו שהוא מאוד מאוד נפוץ, את בטח נתקלת בו גם. כן, הרבה. אבל זה מצב הישרדותי, כל מה שאני מדבר עליו כאן, נכון, הוא לא מתאים שם, פה אנחנו צריכים רגע לשרוד. העניין הוא שאם תשימי לב, גם אנשים שמרוויחים 15, 20, 25, עדיין כולם חיים במוד הישרדותי. הישרדות. עדיין מתגלגלים מחודש לחודש, עדיין לא יודעים לאן בורח הכסף ומה קורה, וכל חודש מופתעים מחדש וכל חודש מוטרדים. תקשיבי, אני רואה אנשים עם חרדות כלכליות אמיתיות, אותנטיות, בסדר? וכן, עם הכנסות של 25,000 שקל. כן. ואומרים לי, אין לי מאיפה להוריד יותר. אין לי מאיפה להוריד. ולפעמים זה נכון, אין לי מאיפה להוריד יותר, כי מה לעשות, רק השכר דירה 12,000. סיבה, זהו, יש סיבה, כי הם כאילו, ועוד פעם, ואני רואה את זה כל הזמן, באמת, כל פעם השכר, בסדר, המשכורת עולה, הרמת חיים ישר עולה. זה לא שהם השתמשו ברווח הזה לשים את הכסף בצד. היה לי מקרה של מישהי, באמת, שממש הרצתי אותה, היא הרוויחה 12,000 שקל בחודש, גידלה 3 בנות לבד, ושילמה משכנתה של 4,000 כל חודש. והסתדרה מדהים. אתה יודע מתי היא באה אליי? אחרי שהיא הפסיקה לשלם משכנתה. חצי שנה אחרי זה נכנסה למינוס. כי מה קרה? התפנו לה 4,000 שקל, והיא העלתה את הרמת חיים שלה. היא התחילה לקנות יותר, היא החליפה את הרכב, היא לקחה הלוואות, ופתאום בפעם הראשונה בחיים שלה, אחרי 15 שנה שהיא גרושה, היא נכנסה למינוס. לא, את רואה? זה באמת... היא לא ראתה את זה, היא לא הבינה שזה מה שהיא עושה, זה פשוט, כי היא חיה בצמצום, באמת. תחשוב מה זה לחיות על 8,000 שקל כל חודש עם 3 בנות. היא חיה בכזה צמצום, שברגע ש4,000 שקל האלה השתחררו לה, היא פתאום כאילו, שהיא נושמת. נכון. אבל... יש יחידי סגולה, שיכולים להסתדר, יכולים לחיות בצמצום, יכול להיות שככה הם מכירים או רגילים אפילו, לא משנה מה. זה מהבית, זה מבין שזה מהבית. הם הסתדרו והם מחושבים והכל טוב. העניין הוא שלרוב האנשים, במיוחד בעולם של היום, כי את רואה, אנחנו חיים בסביבה, אנחנו חיים בעולם מסוים. לחיות בצמצום הזה, לחיות בהתקלבות, זה לא מה שאנחנו רוצים, זה לא מה שמתאים לנו, אנחנו לא יכולים. אוקיי? איך אנחנו נראים מול הסביבה, איך הילדים שלנו מרגישים מול החברים, אנחנו פשוט לא נמצאים שם. אבל העניין הוא שגם, במיוחד בזמן גירושים, שקורה איזה משהו כזה מיוחד, לא משנה גם מה היה לפני זה, כל העולם משתנה. כי כשאני התגרשתי לפני כמה שנים, בוא נגיד שזה בא לי די בהפתעה, בסדר? זה לא מה שתכננתי מראש וידעתי שהולך לקרות. אף אחד לא מתכנן את זה משהו. לא, יש כאלה שדעת, הם מדברים על זה כבר איזה שנה קדימה, וחושבים על זה בינה לבין עצמם, לא, זה לא היה, בסדר? עכשיו, בתור, את יודעת, מלווה כלכלי כבר הרבה שנים, ונאה דורש, נאה מקיים וכל זה, אז כן, היה לי באמת תכנון, היה לי תקציב חודשי, היה לי תכנון יעדים, ידעתי מה הולך להיות, שמתי קופה לחופשות וקופה לילדים, באמת עשיתי עבודה פצצה. אבל מה שקרה באותו זמן, כל התוכניות שהיו לי בעצם, כאילו לא רלוונטי. רגע, זה היה לך בזמן, כאילו הניסויים. התוכניות, התכנונים והתקציב, היה לי בזמן ניסויים, כן. אני הייתי אחראי על הפיננסים בבית, מן הסתם, זה גם המקצוע שלי, הכל היה מסודר, הכל היה יפה לפי מה שחשבתי, עד שהבנתי שמה שחשבתי הוא לא מה שקורה מעכשיו, כי הנה כולנו פה מכירים את זה, פתאום צריך להחזיק בית לבד, נכון? שכירות, משכנתה, לא משנה, הוצאות של הבית, המצב הרגשי פתאום, אני צריך, עכשיו אני צריך לבנות את עצמי מחדש, רגע, משהו פה קרה, לילדים משהו פה קרה,
יש פה הוצאות סביב זה, יש פה רגשות אשמה, יש פה לחצים, נכון? אז פתאום הכסף לא מספיק לנו, האוויר לא מספיק לנו, אני רגע צריך לג'נגל בין כל הדברים, נכון? המצב הרגשי, רגע טיפוח אישי שלי, רגע אולי גם קצת היכרויות, אני רוצה להמשיך הלאה, רגע אני צריך לעבוד, הילדים אצלי חצי שבוע, כל הדברים האלה, הכל פתאום מתנפץ. אז אני הבנתי סופית, שכל השיטות היפות האלה, גם מה שאני לימדתי וליוויתי והתגאיתי בעצמי, שוב, הן מתאימות לחלק מהאנשים, הן לא מתאימות לאנשים במצבי חיים מורכבים, כמו למשל אחרי גירושים. אז פה בעצם הבנתי את העניין הזה, אוקיי? זה בעצם השיפט הגדול שהבנתי שצריך לעשות. עכשיו אני אגיד לך מה, בדרך כלל פה אני רואה הבדל מאוד מהותי בין גברים לנשים. אז זה נורא מעניין אותי, כי אני רואה רק נשים, אתה יודע, ובגלל זה גם נורא רציתי שנעשה את המפגש הזה, כי אני, אתה יודע, בתור אישה, אני יודעת מה אני חוויתי, אני יודעת איזה קשיים לי היו, אני יודעת איך זה הרגיש לי, גם אתה יודע, מול העולם, בוא נקרא לזה ככה, כאילו, מה היו הציפיות ממני, מה קרה בפועל, אבל באמת אני לא יודעת מה קורה בצד השני, אני לא יודעת איך זה מרגיש. אז אני אגיד לך מה, קודם כל, הצד השני, אין משהו ספציפי שקורה שם, גם שם יש מנעד מאוד מאוד גדול, גם בצד שלכם, של אנשים, נכון? יש מנעד מאוד גדול, יש כאלה שלוקחות את זה לשם, יש כאלה שלוקחות את זה לשם, מרגישות ככה, מרגישות ככה. אני אחרי שאני התגרשתי וקיבלתי את הבומבה שלי, חוץ מהאישית, כן? גם מקצועית, כי פתאום אמרתי, רגע, איך אני מסתדר עכשיו? אני בעצמי לא מצליח לגמור את החודש, כי רגע, פתאום הכל השתנה. קיבלתי בומבה כזאת, ובתור בן אדם מאוד אופטימי אולי, ותמיד מחפש פיתוח אישי ודברים כאלה, ואיך למקסם את היכולות שלנו, אז אמרתי, עוד שהייתי בשבר את האמת, אמרתי, לא משנה מה, הדבר הזה עכשיו זה כאילו הדבר הכי גרוע שקרה לי בחיים, אבל אני יוצא ממנו משהו טוב. אני יוצא ממנו משהו טוב. ואז ראיתי את מה אני חווה, ואני בינתיים מלווה אנשים, משפחות וזה. ואמרתי, אוקיי, מה שאני מדבר איתם, האתגרים שלהם, זה לא האתגרים שלי עכשיו. יש פה דברים אחרים לגמרי. ואז אמרתי, אוקיי, כנראה מצאתי את הייעוד, שום דבר לא קורה סתם. אני אמצא את הפתרון הזה שמתאים לי בתור גרוש, ואני אעבוד עם אנשים אחרי גירושים. לא שמעתי הרבה אנשים שפונים לאנשים אחרי גירושים וכל זה. לא נתקלתי בזמנו. רגע, בשלב הזה כבר היית יועץ כלכלי, מה שנקרא במשרה מלאה, או שעדיין עבדת? כן, אז כבר הייתי משרה מלאה כמה שנים. כאילו הייתי ממש כבר all in, פשוט המיקוד שלי פתאום משתנה. כן, כאילו פתאום קיבלת שיפטינג. כן, ואז אמרתי, אוקיי, הנה, מתוך הדבר הרע הזה יצא דבר טוב, מצאתי את הייעוד שלי, מה אני זה, את הייחוד גם שלי, בידול, כמו שאומרים, עסקי, והנה, אני מאוד אוהב לעזור לאנשים, אני אעזור לאנשים שממש צריכים עזרה. אז אני אפנה לאנשים אחרי גירושים. אז זה מה שעשיתי. התחלתי מאותו רגע, ליוויתי עוד משפחות וכאלה, אבל אני פניתי, אם זה בשיווק שלי, אם זה במסרים, בהדרכות, רק לאנשים שעברו גירושים. כי מה שיודעים מכאן לא יודעים משם, נכון? אז זה מה שרציתי. זה אותו דבר, זה בדיוק מה שקרה לי, כי אני הייתי יועצת, הייתי מנהלת רכש והייתי מנהלת תקציבים, וכאילו בכלל לא, ומנהלת טיפול, וניהלתי כספים, וגם אחרי גירושים נכנסתי למשבר מאוד מאוד גדול, ואחרי השנה הזאת, שבאמת, כאילו אני חושבת שלא הייתה טעות שלא עשיתי בשנה הראשונה עם הכסף, באמת, לא הייתה, לא דילגתי על כלום, רכישות, עוד פעם, אני לא אקרא לזה אימפולסיביות, אבל כאילו רכישות הכי לא מתוכננות בעולם, פיצוי יתר לילדים בקטע באמת כאילו מוגזם, חובות, כאילו באמת, עשיתי כל טעות אפשרית שממש by the book, כאילו... למרות שמבחינה הוליסטית כזאת, אני אומר שחלק מהטעויות האלה שעשית כביכול, יכול להיות שהן לא היו טעויות, יכול להיות שזה היה צריך להיות חלק משלב ההחלמה, שלב הקדימה, גם אם זה כאילו היה טעות כלכלית. לא, אני לא שופטת את עצמי, אני דווקא בקטע הזה אני כאילו מאוד כזה בסוג של בחמלה על עצמי שהצלחתי לשרוד את השנה הזאת, כי באמת זה בדיוק היה כשהתחילה הקורונה והתחילו הסגרים, זה כאילו באמת זה היה שנה מטורללת מבחינתי, באיזשהו מקום שמחתי שאנחנו בסגרים ושזה בקורונה ושכאילו אני יכולה לעבור את כל הדבר הזה, את ההחלמה הזאת כאילו לבד עם עצמי בבית ולא צריכה להתמודד עם כל העולם החיצוני, כאילו אני חושבת שרק כמה חודשים אחר כך אנשים הבינו שהתגרשתי כי עברתי דירה, אז כאילו לי זה דווקא היה סוג של כזה מנחם, אבל באמת יצאתי משם מהתובנה של כמוך, כאילו, אוקיי, מצאתי את הייעוד שלי, זה מה שאני הולכת לעשות, שאני הולכת לעזור לאנשים שהתגרשו לעבור את הדבר הזה בצורה הכי, לא קלה, כי קל זה לא, אבל לפחות בצורה
שהם לא יצטרכו לחוות את אותם דברים, כי כבר, אוקיי, הבנתי איך לדלג על המשוכה הזאת, ואיך אפשר להקל עליהם, ואיך אפשר... אני חושב שאת פותרת להם תסכול מאוד גדול, שמלווה אותם מישהי שמבינה אותם, את מה הם עברו בעצמם. כי הם ילכו ליועץ כלכלי הכי טוב שיש, באמת מקצוען, בסדר, מישהו אחר, אבל לא היה בנעליים שלהם, אז יכול להיות שבאמת הוא לא יצליח להבין אותם, וזה ייצור תסכול. כי הוא ייתן להם שיטות, המלצות, מתודות שמתאימות לרוב האנשים, אבל הם לא מתאימות לאנשים שעברו גירושים. את זה את חווית את זה, את יודעת. כן, זה גם לא, אתה יודע, אתה בטח נתקל בזה, שנשים שנגיד מקבלות מזונות, ואז פתאום המזונות פתאום לא נכנסים, אבל זה שליש מהשכר שלה, אז עכשיו איך היא אמורה להתנהל עם זה? נכון. או עצם, אתה יודע, בכלל גם דברים שכאילו מתעלמים מהם, שהילדים פתאום גדלים, ואז לאט לאט המזונות נגמרים, ועוד פעם היא כאילו חיה ככה 10 שנים על המזונות, ועכשיו מה היא אמורה לעשות? היא כבר 50 ומשהו, אז לא, אל תחכי שהמזונות יגמרו, תתחילי לתכנן את זה מראש, תתחילי לבנות את עצמך מראש. אתה יודע, אני תמיד מנסה להגיד, אוקיי, זה קרן החירום שלך, או זה קרן הצ'ופרים שלך, שימי את המזונות בצד, את תדאגי שתהיה לך משכורת שלך, שכאילו את חיה איתה סבבה, המזונות צ'ופר, זה חיסכון. כאילו, מי ידבר על זה? יועץ כלכלי רגיל, הוא בכלל לא, הקונספט הזה, לא רואה את האופציה של המזונות, נכון? ומה קורה שהילדים פתאום עוברים לגור איתך באופן מלא? אז עזוב הסכם, עזוב כאילו משמורת משותפת. לאמהות זה קורה הרבה, עוד פעם, אני פחות מכירה אבות, אבל אצל אמהות זה קורה המון, שפתאום הילדים בגיל מסוים, אפילו שיש כאילו משמורת משותפת, עוברים לגור עם האמא. עכשיו, היא לא רוצה לפתוח את ההסכם, היא לא רוצה להתחיל לריב איתו, יכול להיות שאפילו לא מוכן שאלה מזונות, בסדר, נשים את זה בצד. אבל עכשיו, העלויות שלה פתאום עלו, כי זה יותר אוכל וזה יותר חשמל, וזה כאילו פתאום העלויות עלו. יש פה גם הרבה מקרים שגם הוצאות מסוימות, עזבי הסכמים כמובן, כי ההסכם הוא יפה אבל הוא נייר. אבל בדיוק. לפעמים גם הוצאות מסוימות ששני ההורים לא רואים אותם עין בעין, ואז הן נופלות יותר על צד אחד, נכון, סטטיסטית בדרך כלל על האישה. שמוכן לספוג אותם. כן, למשל, שוב. שיעורים פרטיים. מה את אומרת? שיעורים פרטיים. שיעורים פרטיים. חוגים. אנחנו נדבר כל הזמן אינטליגנציה רגשית, כלכלית, כי רואים את הצורך הזה. טיפולים רגשיים, שיעורים פרטיים, אולי אפילו הבגד של המותג הזה, לא בגלל שהילד שלי צריך מותגים והוא חייב זה, אלא לא, כי בגלל שהוא עבר משהו רגשי, והילדים אחרים זה יגרום לו להרגיש קצת יותר טוב עם עצמו. אז בגלל זה אני אומר שאנחנו צריכים להסתכל על כל התמונה הזאת. עכשיו, מה מבחינתי, איך אני רואה פה בעצם את ההבדל בין גברים לנשים? כי אני בהתחלה שהבנתי את הקונספט הזה, אז אני פניתי לאנשים אחרי גירושים. גברים, נשים, מבחינתי זה היה מספיק ממוקד, מאוד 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 ממוקד, לאנשים שעברו גירושים. לא משנה אם זה לאחרונה או לפני כמה שנים, זה כאילו אותו עיקרון, רק קצת מתודה שונה, אבל אותו קונספט. ומה שקורה אחרי גירושים, ובטח את תסכים איתי, הרבה מאוד אנשים נמצאים איזושהי תקופה, בסוג של קורבנות קצת, האשמה ודברים כאלה. ואני חושב שזה מאוד לגיטימי. רגע, עלה פה דגל. אני רואה את זה פחות אצל נשים. אני רואה את זה יותר אצל גברים. זאת אומרת, נשים, הן לא בקורבנות, הן מאשימות את עצמן, אבל הן מבינות שהן צריכות לפעול. זאת אומרת, הן ממקום של הישרדות, מוותרות על הקורבנות מאוד מאוד מהר, כי אין להן את הזמן הזה, אין להן את הזמן פציעות, בוא נקרא לזה. זה בדיוק העניין. אני אגיד לך כאילו למה התכוונתי, ותראי שזה יתחבר למה שאת אומרת. אני חושב שבהתחלה, כשקורה משהו כזה, אנחנו מדברים על גירושים, אז זה גירושים, אבל לא משנה, זה יכול להיות גם משהו אחר. וכשאני מדבר על הקורבנות, זה הרבה פעמים גם האשמה לצד השני. בגללו זה ככה, בגללה זה ככה, זה הוא עשה זה, היא עשתה זה. אני מזהה את זה אצל כולם, גברים ונשים, את האשמה הזאת. ופה נכנס ההבדל, וזה אולי יתחבר גם למה שאת אומרת, אני מזהה את היציאה מהמקום הזה, או את ההבנה של אוקיי, צריך להתקדם הלאה, הרבה הרבה יותר מהר אצל נשים. בול. Okay? עכשיו, אני לא חושב שזה בגלל שזה אישה, שזה הכרומוזום הזה, או זה לא בגלל זה, אלא אני חושב שזה באמת קשור לאותו דבר שאני כל הזמן מדבר עליו, על האינטליגנציה רגשית. נכון. כי ברגע שאני, בסדר, נגיד עם פחות אינטליגנציה רגשית, מאוד מאוד אנליטי, מספרים וזה, אני מסתכל על זה, טוב, היא עזבה אותי, זה בגלל זה אני עכשיו נמצא במינוס, ואני צריך לשלם לה מזונות, והיא לא משלמת לי מזונות, זה אני צריך לשלם לה מזונות, וזה, והיא חיה בטח בטוב, ואני סובל, ואני זה, בסדר? זה האשמה שהרבה פעמים קשה לצאת ממנה, כשאני מאוד זה. כשיש לי אינטליגנציה רגשית גבוהה, אז אני מסתכל פה על דברים אחרים, אוקיי, קרה מה שקרה, נכון, הוא היה לא בסדר, אני הייתי לא בסדר, לא משנה מה,
אבל צריך להתקדם, מה הלאה, אני צריך לבנות את החיים שלי מחדש, צריך לדאוג לילדים, שהם לא יחיו בסיטואציה הזאת. אז בהתחלה זה מאוד לגיטימי, לכולם, תקופה מסוימת, לא יודע כמה. אבל כמו שאמרתי לך, אני זיהיתי שנשים, בגלל שלהם אינטליגנציה רגשית יותר גבוהה, יוצאות מזה יותר מהר. ואז כשאתה ליוויתי גם גברים וגם נשים, אז פשוט זה מה שראיתי, אוקיי, הגברים נתקענו שוב בשלב של התקציב, רגע איך אני מסתדר עם הזה וזה וזה ולא נשאר לי פה שם, ועם אנשים אני מצליח לדבר גם על הדברים האחרים, אוקיי, איך אני מזהה את הצרכים של גם זה וגם זה, איך אני יכול להתקדם הלאה. אז באיזשהו שלב, די מהר, כמה חודשים, אני הבנתי שאוקיי, יש גברים, מה את אומרת? כן, לא, שעדיף להתפקס באזור של הנשים. לא, אני פשוט אומר, עדיף להתרכז במקום שאנחנו מדברים את אותה שפה. אתה יכול להשפיע גם שאתה יכול להשפיע, שאתה לא, כמו שאתה אומר, נתקע בשלב המאוד בסיסי של תקציב, כי אתה צריך תקציב, קח תקציב, תבנה תקציב, כאילו... אז הרבה גברים, זה מה שהם צריכים, הם צריכים שיגידו להם עכשיו, זה המצב, זה ההכנסה שלכם, נכון יש מזונות, נכון קרה מה שקרה, זה מה יש. עכשיו מהיום בשביל להסתדר, שלא תהיה במינוס, אתה יכול להוציא רק 500 שקל על בילויים, אתה יכול להוציא רק 400 שקל על בגדים. זה מתאים לחלק מהאנשים וזה מצוין, ויש המון יועצים כלכליים, רובם לדעתי, רוב האנשים בתחום שלנו, שזה מה שהם עושים, והם יכולים לתת להם מענה מצוין וזה מה שהם צריכים. אני פשוט הבנתי שמה שאני עושה, מה שאני מאמין, מה שאני רוצה לעשות, הוא פחות מתאים לאנשים כאלה. ויש גם נשים שזה מה שהן צריכות, אבל פשוט הרבה פחות. כן. אז מה שיצא, שראיתי שתוך כדי תנועה, אני פשוט, אוקיי, יותר ויותר נשים מצטרפות אליי לתהליך, מתחברות אליי כביכול. והכל שלך השתנה. כן, המסרים שלי מדברים אליהם, מרגישים שזה באמת מרגיע אותם, שרואות תקווה, שרואות... ואז אמרתי, אוקיי, סבבה. אז גם בשיווק שלי בעצם, בפנייה, אני הבנתי שמעכשיו, זה גם מי שכיף לי לעבוד איתו, כי שם אני רואה את התוצאות שאני רוצה. בול. אוקיי? זה כאילו קצת לא נעים, כן? אבל נגיד, לפעמים באים אליי זוגות, ואני כאילו מעבירה אותם הלאה, כי, עוד פעם, לא כי אני לא יכולה לעזור להם, כי אני לא מרגישה ששם אני אשפיע, שאני אעשה אימפקט, אתה יודע, כאילו באמת, לא ממקום של, כאילו אני חושבת שכולם צריכים עזרה, כאילו כל מי שצריך. אבל בגלל זה אצלי נגיד, כל מי שפונה אליי, אני עושה כמו איזשהו רעיון כזה, זה נשמע אולי כאילו לא זה. לא, לגמרי. לא באמת רעיון, אלא רק להבין מה באמת הפוטנציאל. לא מדבר אפילו על כמה היא מכניסה, כמה הוא מכניס, לראות אם יש איזה. ברור שאם היא תגיד לי, שמה, אני חיה ממזונות ואני לא עובדת ואין לי קצבת ביטוח לאומי ואין לי כלום, זה לא אני. אני אפילו אולי לפעמונים, בואי תשרדי רגע. אבל בלי קשר להכנסה, אני רוצה לראות שבאמת יש הבנה ויש אפשרות לעבוד גם עם האינטליגנציה הרגשית, ולהפוך אותה לאינטליגנציה רגשית כלכלית. ואני אגיד לך מה, הרבה פעמים אני שומע מנשים דווקא משהו אחר. הן אומרות, נכון, אני באמת, יש לי אינטליגנציה רגשית גבוהה, ופה בדיוק הבעיה שלי. אני רגישה מדי, אני טובה מדי, אני לא טובה עם כסף, בגלל, זוכרת כל השיטות שלא עבדו לי בעבר, אז צברתי אמונה, אני לא טובה עם כסף. קשה לי, אין לי משמעת עצמית מספיק, הילדים, מה שהם מבקשים זה שובר אותי, ואני לא עומדת בזה. ואז כאילו נוצרה איזושהי אמונה, שאינטליגנציה רגשית גבוהה, היא דווקא מכשול בניהול כלכלי. ואני הבנתי את זה מהשטח ומעצמי, שזה לא יכול להיות, זה בדיוק הפוך, אני רואה את זה שהפוך. תקשיב, התחלתי לחפור, אמרתי, אני חייב למצוא הוכחה מדעית, לחפש מחקר, ממש. ומצאתי מחקר מאוד מאוד גדול, שעשו בארצות הברית לפני כמה שנים. תראי, לקחו 1,800 גברים ונשים, ובדקו שני דברים. בדקו מצד אחד את ה-EQ שלהם, emotional, כאילו האינטליגנציה הרגשית, ומצד שני את ה-IQ, האינטליגנציה האנליטית. וראו פה ממצא מאוד מאוד מעניין. ראו שככל שהאינטליגנציה הרגשית יותר גבוהה, גם על חשבון האינטליגנציה האנליטית, מה שאנחנו תמיד אמרנו, IQ גבוה זה אנשים חכמים, החלטות כלכליות התקבלו ב-73% בצורה טובה יותר. ואם מדובר על החלטות כלכליות מורכבות יותר, שקשורות למשפחה, ילדים, חברתיות, זה הגיע ל-120% אפילו החלטות טובות יותר. וואו. אז המחקר הזה פשוט הוכיח בצורה מאוד מאוד חד משמעית, אינטליגנציה רגשית היא דווקא כוח על בניהול כלכלי. אוקיי? זה בדיוק העניין. אנחנו רוצים לקחת את האינטליגנציה הרגשית שלנו, לא להילחם בה, ופשוט לשדרג אותה, להפוך אותה לאינטליגנציה רגשית כלכלית. ואז אנחנו יכולים לקבל החלטה טובה. כי את יודעת, בתור אשת מקצוע מאוד זה, שכל החלטה, נכון, היא גם מספרים, גם כסף וגם רגש.
ובינינו זה יותר רגש, זה בדרך כלל 80% רגש, 20% מספרים. ותחשבי שאם אני מתעלם מהשיקולים הרגשיים וכל זה, זה כמו לקבל החלטה גדולה עם 20% מהמידע. תחשבי שאת בעלת עסק עכשיו, צריכה לקבל החלטות יש לך 20% מהמידע, איזה החלטה תקבלי? אז זה העניין פה. בגלל זה לנשים יש כוח על לטעמי, ולחלק מהגברים. לאלה עם אינטליגנציה רגשית. זה מזכיר לי מחקרים שעשו על השקעות בשוק ההון, ושיפור בין השקעות של נשים לגברים. אוקיי. האנשים הצליחו במדדים בצורה מובהקת, זאת אומרת ברמה של, אני לא זוכרת את המספרים, לא לתפוסתי, 70% התיקים שלהם הצליחו בצורה יותר טובה. עכשיו, היה להם בדיוק את אותם נתונים, אבל נשים השקיעו בצורה יותר נכונה בשוק ההון. וזה מצחיק, כי כאילו כמה נשים נמצאות בשוק ההון, כמה יועצות השקעות יש שם, כאילו. נכון, לא הכרתי את המחקר הזה, אבל הוא מעניין, הוא לא מפתיע אותי, בואי נגיד ככה. הן משקיעות בצורה יותר טובה בשוק ההון, לכן זה תמיד מצחיק אותי שכאילו הן אומרות אנחנו לא מבינות בכסף, אבל בפועל כשאתם כן מה שנקרא נוגעות בכסף, אתן מקבלות החלטות הרבה יותר טובות לגביו. נכון. תראה, אני רוצה לתת לך דוגמה, נגיד מהיום יום, מהחיים, בסדר? איך ההסתכלות שלנו גם על הצרכים של האחרים, ואיך זה באמת יכול להשפיע לנו גם מבחינה כלכלית וגם מבחינה רגשית. כי אני כל הזמן, אני שם דגש, הרבה פעמים שאנחנו עושים איזשהו תהליך כלכלי ובונים תקציב וכל זה, לפעמים זה בא על חשבון הילדים כביכול, נכון? הילדים ייפגעו, כי אני פחות יכולה להוציא עליהם עכשיו, כי אני צריכה אולי להגיד להם לא, כי תכננתי להוציא סכום מסוים ופה הוא נגמר לי, אני צריכה להגיד להם לא, אבל מצד שני במצב רגיש, קרה להם פה גם כן משבר. הקונפליקט הזה שדיברתי בהתחלה, כל הזמן אשמה, לא משנה מה. אז תראי סתם דוגמה מהחיים, זה פשוט קרה לי לפני כמה חודשים, ומאז אני מספר את זה, כי אני חושב שזו דוגמה ממש ממש יפה. לפני זה כמה חודשים, הבן שלי, יש לי גם בן אחד קטן, 2 גדולים ואחד קטן, הוא אומר לי בערב, אבא בוא נלך היום למסעדה. אוקיי? עכשיו אנחנו יודעים, יש לי 3 ילדים, אני אלך למסעדה, זה 300-400 שקל קל. בכיף, כן. נכון. עכשיו רוב האנשים, מה קורה במצב כזה? אם מתאים לי עכשיו ללכת למסעדה, וואלה בא לי היום בערב, וגם כן יש לי את זה בתקציב שלי, אז הכל טוב, בוא נלך למסעדה, יאללה איזה מגניב. אבל נגיד שלא, לא כל כך התאים לי. גם לא מבחינה כספית וגם לא באותו יום. אז בדרך כלל מה שאנחנו אומרים, לא, מאמי, היום לא מתאים, אין לי כסף לזה, זה לא בתקציב, זה לא זה. אוקיי, עכשיו מה קרה פה? א', אני מרגיש איזושהי אשמה או תסכול מול הילד שלי שהחזבתי אותו ואמרתי ולא עמדתי בציפיות ממני ואין לי כסף לתת לו ואני לא יכול זה. הוא קיבל סירוב ישר לבקשה שלו, מצד אחד, ומצד שני אולי גם דאגה, כי אנחנו משתמשים במילים שאנחנו לא שמים לב, אבל ילדים מפרשים אותם קצת אחרת. אם אני אגיד לילד שלי, לא, אין לי כסף לזה, הוא לא מבין שזה ספציפית למסעדה, כי זה לא מתאים לי, כי רציתי לתכנן ולשמוע. או ספציפית החודש, או ספציפית... כן, מבחינתו, או אין כסף. אין כסף, לא יודע מה יקרה. אולי יום אחד לא יהיה לנו, מבינה, זה פחדים אחרים. כן. אבל אני אומר שהדבר הזה, דווקא אני יכול לקחת אותו לשני כיוונים, גם מבחינה כלכלית למקום שאני רוצה, וגם מבחינה רגשית, לעשות מצב אפילו עוד יותר טוב בשביל הילדים, ואפילו לאמן ולחנך אותם. כי תראי את הדוגמה הזאת. באותו יום הוא ביקש ממני את המסעדה הזאת. אז אמרתי, אוקיי, בוא נראה, נבין מה הצורך האמיתי שלו סביב אותה בקשה, סביב אותו רצון. מה זה יכול להיות למשל? יכול להיות שיש לו בכלל צורך בגיוון, כי כל ערב אנחנו אוכלים את הביצה עם הירקות והטוסט והזה, ובא לו משהו אחר, בגלל זה הוא ביקש מסעדה. יכול להיות שבכלל הצורך שלו זה עכשיו זמן משפחתי ביחד. זה מה שחשב, כן, שהוא רוצה קצת... בארוחת ערב, אני עסוק עכשיו רגע מקפל כביסה, והוא אוכל לבד, והאחים שלו בכלל גדולים, אז הם אוכלים בשעות אחרות, אז הוא לבד אוכל. אז יכול להיות שבא לו זמן משפחתי. יכול להיות שבכלל משעמם לו, אז הוא אומר, בוא נלך למסעדה. יש פה צרכים אחרים, אבל היפה שבזמן שאני מבין שיש פה צורך, ואני מנסה רק לזהות את הצורך, שיח איתו, להבין מה הסיבה. אולי באמת משעמם לו, אולי גיוון, אולי זה, ואני יכול לפתור את זה, תראי באיזה קלות, כי אם אני מבין שזה בא ממקום של גיוון, אז יאללה, בוא נכין פנקקים היום, נעשה משהו שונה. אם זה עניין שממש חשוב לו זמן משפחתי, אז היום אני אשב איתו לארוחת ערב, וכן, אני גם מבקש מהאחים הגדולים שלו שישבו אותנו, נאכל ביחד. אם זה בגלל שימום, אני יכול עכשיו לקחת טאקי, חצי שעה, לשבת לשחק איתו, זה הרבה פחות זמן ממה שלקח לי ללכת למסעדה. עכשיו שימי לב, בשלושת המקרים, 0 הוצאה כספית, 0, בשלושת המקרים אני ראיתי את הילד שלי, זיהיתי את הצורך שלו, נתתי לו מענה, אוקיי? זה בדיוק הווין ווין הזה, ופה אני מדבר, זה דוגמה פשוט קלאסית, למה זה אומר? אינטליגנציה רגשית, כלכלית, לשלב את זה ביחד. עכשיו תחשבי שהוא יצא פה מאוד מאוד מועצם,
כי הוא בעצמו עוד לא ידע לזהות את הצורך, הוא הרגיש משהו, לא יודע מה, אז עזרתי לו להבין מה הוא צריך, נתתי לו מענה בדיוק למה שהוא צריך, הוא קיבל מענה הרבה יותר טוב מאשר ללכת למסעדה ולהזמין לא משנה מה, ואני לא הוצאתי את הכסף המיותר הזה שלא רציתי. אז אני אומר, אני גם הרווחתי פה כסף, גם אחלה חוויה לילד, ואת יודעת מה לא פחות אני אוהב? נכון, אנחנו אומרים שאין חינוך פיננסי בבית ספר, היום קצת מדברים על זה שיהיה, אבל זה עוד לא שם. כן. אני אומר, תראי איזה חינוך פיננסי. אני פה בדיוק לימדתי את הילד שלי, איך מתמודדים עם סיטואציה, איך מזהים צרכים, איך להיות רגיש, מבינה? ואיך להיות מסופק גם מדברים כאלה. אז מבחינתי זה היה השיעור הכי טוב שהוא יכל לקבל באותו זמן, והוא עוד לא בן 9. אבל הוא קיבל פה שיעור. רגע, ומה זה נסגר? אני חייבת לדעת, מה היה צריך באמת? ומה זה נסגר? אני גיליתי את זה על 2. כי הוא תפס על זה טרנד פשוט, כי אתה יודעת, זה. אני הבנתי שהצורך שלו באמת זה היה גיוון. אבל, מהשיחה איתו. אבל הוא גם קפץ על זה טרנד של גם שיאמום, לא, גם בוא נשחק טאקי. סבבה, אז ווין ווין. אז באותו לב שיחקנו טאקי והכנו פנקקים, הכל טוב. היה לי כיף, והיה לנו נחמד, וזה בדיוק העניין. את יודעת מה, לפעמים הפיצוי הרגשי שאנחנו מרגישים שצריך לתת לילדים, נקנה להם את הפלייסטיישן הזה, את הדבר הזה, בגלל מה שהם עברו. תקשיבי, החצי שעה טאקי הזאת שאנחנו יושבים איתם אחד על אחד וזה, זה שווה להם הרבה יותר, וזה לא עולה לי כלום. אבל למה זה לא שם? למה אנחנו לא מגיעים לשם? כי אנחנו כל הזמן במחשבות, אנחנו כל הזמן בדאגות שלנו, סביב זה. הרבה פעמים אני שומע גם מנשים שאומרות, כן, אבל הילד שלי כל הזמן מבקש משהו חדש. כל פעם מבקשים זה, כל פעם מבקשים זה. ואם לא מבקשים כל כך הרבה, אז לא הייתי מרגישה כל כך אשמה. ואני אגיד לך משהו, להשקפתי, הפוך. ברגע שהילדים יפסיקו לבקש דברים, תתחילי לדאוג. אז תתחילי לדאוג. זה אומר, או שמשהו לא בריא אצלם, כי ילד אמור לבקש, או שהם הפנימו שמשהו, שיש פה סכנה. אמא שלהם חרדה מדי, אמא שלהם, והם ילדים טובים, מהממים, ולא רוצים שתדאגי יותר, וכל פעם שהם מבקשים זה גורם לך לדאגה, וזה, אז זה מה שזה גורם להם להרגיש, ואז הם מבקשים פחות. אבל את יודעת מה קורה לאותם ילדים? הם גדלים עם הסיפורים הפנימיים האלה, והם גדלים להיות יצורים הישרדותיים, כדי שאנחנו לא נגיע לאותו מצב וחרדות וזה. אז זה מה שאני אומר, שלפעמים אנחנו נותנים לילדים, מוציאים עליהם יותר כסף, בשביל שהם ירגישו יותר טוב עם עצמם ולפצות אותם, ואני אומר שאם את עושה את זה, אם יש אפשרות מצוין, אבל אם זה גורם לך לדאגה ולחרדות ולדברים כאלה, אז הילדים רואים את זה, וזה בדיוק הפוך ממה שהם רוצים, מה שהם צריכים. ומשפט אחרון בהקשר הזה, כי זה גם מה שחשוב לי תמיד להגיד, ילדים לא עושים מה שאנחנו אומרים להם לעשות. נגיד להם תעשו ככה, תנהלו תקציב, תהיו רגישים, הם לא יעשו מה שנגיד להם. תחשבי גם על עצמך, בתור ילדה שהילדים יעשו מה שהם יראו אותך עושה. בול. אם הם יראו אותך לחוצה כלכלית כל פעם, הם יגדלו להיות ככה. אם את לא תהיי מחושבת וזה, כשאני עושה נגיד סתם, כשאני הולך לסופר, ועושה איזו רשימת קניות מסודרת כזאת בשביל זה, אני בכוונה, בסדר? עושה את זה רגע, מחכה שזה ילד שם בסביבה, ואז פותח רגע את זה ורושם לי. מבינה? או שיש לי איזו אפליקציה שאני כן עוקב שם אחרי הוצאות והכנסות, אני מחכה שזה ילד ילדי, ואז אני רושם את זה שם. כי אני רוצה שהם יראו, אני לא רוצה להגיד להם, תעקבו, תעשו וזה. ממש ככה. אני רוצה שהם יראו אותי עושה את זה. אני כל כך מסכימה איתך, אנחנו צריכים להראות את זה בדוגמה. כי, דרך אגב, אבל סתם, מה שאמרת מקודם, העלה לי כאילו פתאום זה שאני לא הייתי מבקשת כסף מההורים שלי. כי אני הרגשתי שיש איזושהי מצוקה כלכלית, ולכן אני יצאתי לעבוד מגיל 14. ורק עכשיו קלטתי שמעולם לא ביקשתי, כי כאילו, כנראה הבנתי שכאילו לא צריך לבקש. גם יכול להיות שבגלל זה הלך להיות יוצאת כלכלית בסוף. אבל עובדה שזה התפרץ רק אחרי הגירושים, מה שנקרא. אבל הדברים מתפרצים בדרך כלל במקומות כאלה. את יודעת, נכון, כשמתחילים תהליך כלכלי, מה עושים? מסתכלים על המספרים, נכון? עושים איזה שיקוף, מיפוי, תמונת מצב. אז אני דווקא חופרת בילדות. כאילו אני רוצה שנייה להבין איך הם מתנהלו עם כסף בבית, כשהם היו נשואים, שבדרך כלל זה הסמן הראשון לזה שהם חלקו התנהלות מהבית. זאת אומרת, אם האבא ניהל את הכסף, הבעל ניהל את הכסף. אם היא ניהלה את הכסף, אז האמא ניהלה את הכסף. זה תמיד שיקוף מלא של מה שקרה בבית. או הראי, כן? זאת אומרת, או שהם הלכו כנגד מה שהם ראו בבית, או שהם הלכו אחד לאחד ממה שהם ראו בבית. אני תמיד בודקת את זה, כי בעיניי זה הנקודת גראונד זירו, אני קוראת לזה, זה הנקודת אפס, כאילו שמה נבנתה לך ההתנהלות הכלכלית שלך. אני מאוד מתחבר גם למה שאמרת מקודם, אני תמיד
אומר את זה גם, שזה תמיד מה שראית בבית, זה או אותו דבר או הפוך לגמרי, זה אף פעם לא יהיה באמצע. דרך אגב, זה גם בזוגיות, כן? זה תמיד, כאילו, בטח אנשים שמתגרשים תמיד חופרים על הדבר הזה, כאילו אתה אומר, אוקיי, או שחיכיתי את מה שראיתי בבית, או שחיפשתי ההפך הגמור ממה שראיתי בבית. אני חושב שבגלל זה גם את, בשונה אולי להרבה יועצים כלכליים שעובדים בתחום שלנו, בגלל זה את גם מצליחה לעבוד הרבה עם נשים, ואני חושב שאת גם טובה מאוד במה שאת עושה, כי את מבינה את הצורך הזה, שזה לא רק המספרים, אלא כשאת עושה שיקוף או מיפוי כלכלי, את אומרת, אוקיי, זה לא רק כלכלי, זה גם רגשי כלכלי, נכון? אני צריכה גם להבין את הסיפורים שאומרים לפני זה. זה לא רק כמה את מוציאה היום, כמה את יכולה להוציא מחר. זה אומר, מה גרם לזה? מה משפיע עלינו בקבלת החלטות? זה הולכים אחורה לזמן הנישואים, מגיעים לילדות, לסיפורים כאלה. מבחינתי חלק מהמיפוי הכלכלי הוא ממש מיפוי רגשי של העבר, אנחנו משלבים את זה ביחד, ואז רק אפשר לקבל תמונה אמיתית, אז אפשר לקבל החלטות אמיתיות. אז כן, אני חושב שאנחנו חושבים דומה. כן. ורציתי להגיד משהו לגבי הילדים, הנושא הזה של הדוגמה האישית, זה כל כך נכון, ועוד פעם אני אומרת, זה על הכל, בסדר? זה הזוגיות שלנו, ואני אומרת עוד פעם, אני תמיד אומרת אבל אחרי הגירושים, בסדר? כי אתה יודע, אתה כאילו תמיד רוצה לשקף להם משהו בריא וטוב, זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד להם, תדרשו משהו נגיד מהבני זוג שלך, משהו יתייחסו אליכם בצורה מסוימת, אבל אתה נמצא עם בן זוג שמתייחס אליך טוב. אתה לא יכול להגיד להם, תחסכו את הכסף, אבל אתה לא חוסך כסף ומבזבז כסף כל היום. זאת אומרת, אתה לא יכול שהפה שלך והמעשים שלך לא יהיו שווים. כי בסוף הם כן מחכים אותנו, במודע, לא במודע, בדיוק כמו שאנחנו חכינו את ההורים שלנו, בסדר? כאילו אי אפשר להימלט מזה, מה שנקרא. העניין הוא שגם הרבה אנשים חושבים שהילדים לא באמת רואים, אנחנו יכולים להסתיר מהם. כי אנחנו לא מדברים על כסף איתם, ואנחנו לא אומרים להם שאנחנו זה, ואנחנו לא אומרים להם, אנחנו אומרים להם, כן, אנחנו חוסכים, כן, אנחנו, אבל לא עושים את זה. אז הילדים, אני אגיד לך משפט קשה כזה שזה, הם לא רואים אותנו, הם רואים לנו, אוקיי? הם רואים, ילדים רואים עמוק, את יודעת למה? כי הם עוד לא התקלקלו, הם עוד לא הספיקו להתקלקל, הם רואים טהור, הם רואים בפנים, הם רואים אמיתי, וגם אם לא יודעים לזהות או לשים על זה אצבע או לתת לזה כותרת, הם מרגישים. אם את בדאגה ובחרדה, הם מרגישים את זה. הם עוד לא שמו את ההגנות האלה, הם רואים as is. אולי רק מחר, כן, הכל בסדר, אין שום בעיה, אין פה זה, אבל את לא ישנה בלילה, ואת מוטרדת, ואת... הם רואים את זה. וזה מה שמשפיע עליהם. אם אנחנו רוצים באמת לעשות לטובתם, זה נשמע קלישה, כמו הסיפור במטוס, נכון? אנחנו רוצים קודם להציל את הילדים שלנו, שים רגע את המסכה על עצמך, זה בדיוק העניין. הילדים רוצים מעבר לג'ינס מותג ולפלייסטיישן ולמסעדה וכל הדברים האלה, הם רוצים אמא רגועה, הם רוצים אמא שמחה, אמא שחיה, זה מה שהם רוצים באמת, זה לא נוחיות. נכון, נכון. אני לא אומר עכשיו תצאי תבלי והילדים שלך שיקפצו ואל תתני להם כלום. זה נכון, זה באמת, זה באמת, ואנחנו פשוט חייבים לסיים, אבל באמת, אני חושבת שזה הדבר הכי חשוב שאימהות צריכות להפנים. כשהם בטוב, כשהם רגועות, כשיש להם עוגן כלכלי, אז גם הילדים שלהם יהיו רגועים. ולא עוד נעל, או עוד בילויים, או עוד whatever לילדים, זה מה שיגרום להם להיות מאושרות. לא. זה שהם ידאגו לעצמם, אני תמיד אומרת כאילו, את חייבת לדאוג לעצמך, אם זה המנוי הזה לחדר כושר, את זה אל תחתכי, אם זה הדבר שהכי חשוב לך בחיים, בזה אל תיגי, כי זה... מה שממלא אותך זה השקעה, זה לא הוצאה מבחינתי. בול. אם זה מה שממלא. אם זה סתם להיכנס לאליקספרס כי משעמם לי, זה לא. ברור, כאילו אם זה משהו שחשוב לך וממלא אותך ומחזיק אותך, את זה את חייבת לשמר, כי את הראש של הבית עכשיו, ואם את לא בטוב, הם גם לא יהיו בטוב, לא משנה מה את תעשי ומה תנסי לעשות, ולא משנה כמה כסף מה שנקרא תסרקי על הבעיה, זה לא יפתור את זה. זה בדיוק העניין שאתה, רגע נחזור להתחלה, כאילו לסכם את זה, דיברנו על הקונפליקט הגדול הזה של ה-או-או, זה בדיוק העניין, זה לא יעבוד עם ה-או-או, כי תמיד נהיה זה, אנחנו רוצים גם וגם, גם לדאוג לילדים, גם לדאוג לעצמי, כי זה גם יעזור לילדים, זה חייב להיות ככה. אני חייב כן להיות בצמיחה וכן משהו לחסוך לעתיד, אבל אני גם צריך לחיות עכשיו, זה לא יכול להיות רק זה או רק זה. ופה אנחנו נכנסים בשביל לעזור. איך לבנות את התוכנית הנכונה שתתאים לנו, אבל לפי כל הקריטריונים האלה. בדיוק, בשביל לא להרגיש שאנחנו רק חיים בשביל העתיד ורק חוסכים, והיום אנחנו לא חיים. גם וגם היום מלווה אותי בכל שיקול בחיים, גם אם הוא לא כלכלי, זה מה שהבנתי, אני רוצה גם וגם.
מדהים. זה מה שעובד. מדהים. וואי, היה לי ממש ממש כיף. אני בהלם שעברה שעה, אני יכול לדבר איתך עוד 3 שעות נראה לי. וואי, אני חושבת שהם ייקחו מפה המון, באמת, גם אם את ההבנה הזאת של זה לא אומר לוותר, שזה לא אומר שעכשיו את צריכה לוותר על הדברים שאת אוהבת, אבל כן, את צריכה להתחיל לתכנן גם קדימה, ושהנקפות מצפון האלה לא מקדמות אותך לשום מקום. נכון. ואם הם שם, לתת להם מקום, אנחנו לא רוצים להתעלם או להדחיק או לטאטא, זה שם, זה בסדר, בואו נבין למה ובואו נפעל כאילו איך אנחנו יכולים לתת להם מקום, גם וגם, לא או. כן, וגם להתקדם משם, זאת אומרת, ולחיות את החיים שהיא רוצה לעצמה. חד משמעית. מדהים, והיה לי ממש ממש כיף, תודה רבה. תודה שהזמנת אותי, היה לי כיף גם. כיף, וכמובן כל מי שהזינה ורוצה להעביר את הפרק הלאה ממש מוזמנות, ואני אפגוש אתכם בפרק הבא.